שלום לצופים בערוץ סטאר צלב co.il בתוכנית בלי לחי בסרט. ימים נוספים קשים ללא שינה, מורטי עצבים שעוברים על משפחות החטופים. בתוכנית היום נארח 3 משפחות, כל אחד עם סיפור מעולם אחר. נארח את ליעד, אחותה של לילה, יעקב אבא של שני, שרון חבר ילדות של רז, זיכרונם לברכה, ומיטל וקנין כוכבת רשת. ליעד, בואי תספרי לנו על אותו שבת, איפה זה תפס אותך. דיברתי מילה בזמן האחרון, בדקות האחרונות שלה. תספרי לנו. אז הילה הלכה למסיבה, אנחנו חוגגים הולדת 41. היא באמת הגיעה רק כמה שעות לפני שכל השמחה במרכאות שם התחילה. מיד שהיא התחילה להתקפל לרכב, היא התחילה להתכתב איתנו להגיד שיש טילים ויש בלגן, הכל היה בוואטסאפים. הם היו 5 חבר'ה ברכב, הם הצליחו לצאת מאזור המסיבה, אבל הכדורים השיגו אותם בדרך. בכל אותו זמן היא מתכתבת איתנו, בזמן שהיא מסתתרת, בזמן שהם יוצרים קשר עם מד"א. כל הזמן הזה, 3.5 שעות, היא איתנו בשיחות טלפון, בוואטסאפים הרבה יותר. ולצערי, ב-9:26 זה היה התמונה האחרונה שלה, שהיא מסתתרת בפרדס, 200 מטר אחרי השער של קיבוץ מפלסים. ומי הייתה שם? זו שהיא התחבטה? הייתה עם עוד אנשים? הם היו 5. הנהג ברכב שלה הוא מוגדר היום כבר כחטוף, אחרי פרק זמן כל כך של ימים. ובנוסף, היא ועוד 4, היא הייתה עם ליאור אסולין, אבל גם ליאור אסולין הוא נורא ביציאה מהרכב. בתוך הפרדס היא ועוד 2 חברים נורו, אחד ליד, היא וחברה טובה ועוד חבר, נורו ממש בתוך הפרדס. ב-9 בבוקר אז כבר ידעתם שכאילו זה או לא ידענו. ב-9 בבוקר סיימתם לדבר אחד עם השני. 9:26 ניתק איתה הקשר. הודעה רשמית קיבלנו רק 3 ימים. לא, יותר, ביום חמישי בצהריים, ואת האמת אני אגיד, כל אותו זמן היינו בטוחים שהיא מסתתרת ובסוף היא תצא, כי היא לא כזאת, היא הייתה מסתדרת. בסוף כולם מקווים שיסתתרו. לא, כי היא הייתה כזאת טיפוס שמסתדר בכל מקום. היא עבדה המון עם המגזר הערבי, וידעה גם כאילו להסתדר כאילו עם האופי, ובאמת האמנו שהיא תצא מהסיטואציה הזו, לא האמנו שככה זה יהיה הסוף. אתה יודע, נגלה לך סוד, אנחנו חברים כבר 20 שנה מכירים, ושהיית מעלה תמונות לרשתות, לא תיארתי שזה אחותך. זה חברה שלך, אני יודע, בדודה, משהו... אז למה? כי יותר יפה ממני, פיני? כן. זה לא יפה. אז מה? זה לא בושה. ולא תיארתי לעצמי, ורק ביום רביעי, אשתי אמרה לי שאתה יודע, שליעד זאת אחותה, ואז כל האסימון ירד לי. מה עושים ב4-5 ימים האלה? דיברתם, הייתם, הלכתם, נסעתם, תכף אנחנו נשמע את הסיפור של יעקב, סיפור גם מצמרר. אז מה עשיתם ב4 ימים האלה? אני כמו כולם, ניסינו לעשות הכל, שלחנו אנשים לשטח, אחי נסע לשטח, אבל הוא לא פייטר כמו יעקב, הוא פחדן קצת באופן. לא, אני לא פייטר. לא, הוא חמוד אחי. אני נקלעתי, אני בכלל לא... אני גם לא מרגיש פייטר, אני נקלעתי לשם. לא, אז אחי... אני נסעתי לאסוף אותה ו... לא, אתה תרף, זה סיפור אחר. לא הבנתי לאן אני מגיע בכלל. אז אחי אמר, ליעד, היא שלחה מיקום, אני יוצא. אמרתי לו, סבבה, שי, תצא, זה אחי הבכור. אנחנו שנינו דרומים, אחי גר... תושבי אזור אשקלון, אחי יצא ואומר לי, ליעד, אף אחד לא עוצר אותי, ואני מתקדם, ואת לא מבינה. ואז הוא התחיל לעשות לי סטורי מהמקום, והבן אדם באמת היה בשוק ממה שהוא ראה, והוא לא ידע מה לעשות עם עצמו. אף אחד לא ידע מה קורה שם. כי הוא היה בטוח שהנה הוא מגיע, והנה הוא מציל אותה, והוא אומר, את לא מבינה, והוא עושה לי סטורי, והכל... זה אי אפשר אפילו כאילו לתאר במילים, אני מאמינה שמי שהיה במקום, חטף את זה יותר, אבל באמת שניסינו לעשות הכל, ועדיין, בתוך תוכנו, האמנו שהנה יוצאת מאיזה בור, ואומרת לנו, אתם לא מאמינים, כי זאת הייתה אחותי כאילו, היא הייתה כאילו... ולצערי... זה נגמר אחרת. ואיפה זה תפס אתכם ביום חמישי? שהייתם בבית כולם ביחד? חיכינו, כאילו, נדעתי ישבתם כל המשפחה ועם היה... שלא, כאילו, אחי כבר נסע להורים שלי. הודיעו לכם מהצבא כאילו? כן, באו אלינו הביתה מהצבא, וכל הזמן כאילו היינו בטלפון, ובשנייה שהודיעו להורים שלי, אחרי שעה כבר
כולנו, אנחנו 5 אחים. אילי בדיוק באמצע. בתפר. הסנדוויץ' של הסנדוויץ'. הסנדוויץ' שלנו, כן. זהו, ומאז אנחנו, כמו לדעתי, כולם, וכמו כל מדינת ישראל. בסרט, בחלום. אנחנו בעולם אחר. יעקב, אצלך באותו יום... חיים מתים, אני קורא לזה. בעולם אחר. חלום בלהות. יעקב, אצלך אותו יום שבת, אתם מתקשרים לשני, שני מתקשרת לא, אליכם. שני התקשרה אלינו, התקשרה לאשתי, סביבות 6:30, 6:45, אמרה לה יורים עלינו. ככה, ואתם ישנתם. מתוך שינה. אצלכם עוד לא היה, אתם מיוקנעם, ואצלכם לא היה אזעקות. זה שעות שאנחנו כאן, אני קם די מוקדם, בלי שום קשר, אני קם די מוקדם, אני חוזר לישון ומנסה לקום כמה שיותר מאוחר בשבת. יום שבת. אבל באותו יום קמתי קצת יותר מוקדם, נכנסתי להתקלח שהיא דיברה עם אשתי, היא אמרה לה יורים עליי, יצאתי, לקחתי מה שהיה, תחתונים, גרביים ביד, בידיים, ממש ביד ככה, ורצתי לאוטו, בלי לחשוב יותר מדי אפילו. ואז כשהתחלתי לנסוע, אשתי הודיעה לי שירו בה, פגעו לה ברגל. ואז הסבירה לי שהיא הייתה בעלומים בתוך המיגונית, וכנראה שבן וגלי נפגעו שם, והיא לא בדיוק יודעת, לא סגורה. בן וגלי זה החברים שנסעו איתה ביחד. חברים שנקראת להם רגל ימין, שבעזרת השם הם התחתנו, ילדים שבני בית אצלנו, אנחנו מתים עליהם, ממש בני בית מהרבה שנים. ובדרך מהעלומים, אחרי שהיא ברחה משם, היא עלתה לרכב, פצועה, ברגל ימין, היא ירו בה. והיא לא יכלה להמשיך לנהוג, עצרה אותה רנג'ר, בחור בשם אלקנה, שוטר עד כמה שהאמנתי, או איש צבא של יס"מ או משהו כזה. היא העמיס אותה לרנג'ר ועוד בחור בשם אליקים שהוא חטוף כרגע. היא העמיס את שתיהם לרנג'ר ולקח אותם לחפ"ק. בחפ"ק למעשה, שלב מסוים כבר כנראה לחיילים ולשוטרים שהיו בפנים, נגמר הנשק, המחבלים התקרבו, העבירו את שני לאמבולנס. המקום כנראה הוחרב שם רובו של החפ"ק. הבנתי שמכל האנשים שניצלו שם נשארו רק 3, היו שם מעל 40 לפי הסרטונים. וואו. כמה ימים, תספר כמה ימים היית שם, מה עשית ב5 ימים האלה? אני הייתי ב5 ימים... מיום שבת עד יום חמישי. אני הגעתי ב9:26 בבוקר, לרעים, לאזור של המסיבה. היית פעם באזור של עוטף? אחותי הייתה גרה בחולית, אז אני קצת מכיר את המקום, אבל הייתי בגיל צבא לפני... לא, בזמן האחרון, כאילו, לא, בשנים האחרונות לנסוע לשם, אלא לא נודע, ועוד זמן מלחמה, מבחינתי זה היה לסוף העולם לנסוע. זה מה שאני אומר, כאילו, אתה לא יודע מי נגד מי, ואתה לא מכיר. לא, גם כל הזמן ידעתי שהמסיבה תהיה באזור המרכז, כאילו, הבת שלי לא סיפרה לי שהיא הולכת לנסוע לסוף העולם. תל אביב, כאילו... גם אם היית יודע שזה שם, לא היה לך התנגדות, לא היה שום בעיה. לא, מי יכול להגיד לה משהו? בת 26, מה אני יכול להגיד? לא, אתה יודע, אנחנו בתור הורים יכולים להגיד, אבל לא, בוא... יכולים להגיד, לא בטוח שומעים. נכון. כן, לא מתייחסים אלינו יותר מדי. לצערנו הרב. עליתי לרכב, באמת הגעתי לשם, ב9:26, והמקום כבר בו הוחרב, למרות שעדיין היה מלא מחבלים שם, אבל... כשאני הגעתי לשם, אני לא הבנתי לאן אני מגיע. התפיסה האנושית, או בראש שלי, בכל מקרה, זה להגיע, לקחת את הבת שלי וללכת ולחזור. כאילו, אני לא איזה עכשיו... סופרמן. אין לך זמן. אני לא בא להתחיל לריב פה עם כל העולם ולהילחם, לא יודע עם מי. אתה מחפש לברוח. לקחת אותה ולברוח. כשאתה בדרך לשם, אתה מבין את הסיטואציה? אתה כאילו... בדרך לשם אני מבין את הסיטואציה שהיא קצת יותר גדולה, בגלל שבדרך ההורים התקשרו אליי, של כל מיני חברים, של חברות, כל מיני חברים של חברים. ששמה, שלא... התחילו לשלוח לי מיקומים. בדרך, בנסיעה, כבר התחלתי לקבל את המקומים, כבר התחיל להיות יותר מלחיץ. אבל כשהגעתי לאזור הורים, כבר הבנתי שנכנסתי כבר לבעיה. כי כבר ראיתי את האופנועים על הכבישים, ראיתי חלק ממכוניות, ראיתי כבר גופות. איך אתה עברת את כל ה... הצבא לא היה. לא קשור. היה עדיין מחבלים בשטח הרי כל הזמן. כן, אתה שרד. הותקלת כאילו? אבל כשאת מתקרבת לאזור, את לא מבינה את זה ככה. ברגע שאת נכנסת, את מתחילה להבין, רגע, אני גם לא יכולה לצאת, כי אלה ראיתי אותם עכשיו שם, ואת אלה ראיתי שם. אין לך אחורה, אתה לא יכולה לעשות פרסה, זה רק קדימה. זה רק להיכנס לתוך הבלגן. כשאתה נכנס יותר קדימה, אתה יותר מסתבך. נכון. כי אז יש לך יותר כמויות של אנשים. לא רק אזרחים, יותר מחבלים. יש לך כל מיני פייטרים שהצטרפו על הדרך מהבתים שקפצו, כל מיני הורים, משפחות, חברים, אנשים ששמו, שדיווחו להם, כל מיני משפחות שהודיעו להם, אנשי צבא שהודיעו להם, שהם הגיעו לשטח בשביל לבוא, לעזור, לתמוך, אבל אף אחד לא הבין את הגודל. אני הגעתי לשם, הייתי עם 6 שוטרים, 6 שוטרים.
שאני יודע, נכון להיום, שאחד מהם חי, קוראים לו צגאי, שהוא משהו ביס"מ, הוא שוטר, יס"מ, הוא בא באותו עם רכב שנשמר הגבול, אבל הוא שוטר יס"מ או משהו כזה. ולא מזמן דיברתי איתו. והיית גם בלי נשק. באתי בלי נשק כי לא הבנתי את הגודל. לא, בסדר. אבל בשלב מסוים כבר נשק, לא היה עוזר מה שאתה בכל רוצה, קח סיטואציה. לבד. היה מלא נשק. קח לבד, דמיין לך, בוחר. דמיין. קח מה שאתה רוצה מהרצפה, כמו איזה חנות של לגו, אני יודע מה. הכדורים שהיו על הכבישים, ב-232, באזור של המסיבה, זה היה כמויות מטורפות. הכביש היה מלא, לא יכולת לנסוע על הכביש, האוטו היה מתחלק ברמה הזאת. חוץ מזה שמכוניות נשרפו פה ונשרפו שם, אבל אתה... וב5 ימים, אתה מסתובב שם, דיברנו על זה לא פעם ולא פעמיים. כשהגעתי לשטח, לא תכננתי להישאר שם 5 ימים. ברור. אבל קיבלתי גם מיקום של הבאג שלי, שהיא תהיה דרך הפרמדיק שדיבר איתי בטלפון שהם נוסעים למרפאה. אז חשבתי שבית חולים, אז הזכרנו בית בבאר שבע ושלחתי את הילדים לבתי חולים לחפש. ואת אשתי. ואני התחלתי לחפש במרפאות. אז אם היא לא במרפאה של המסיבה, אז היא במרפאה של רעים. אם היא לא במרפאה... בסורוקה או במקום אחר. אז לא, אז התחלתי לעבור בכל הקיבוצים, התחלתי לעבור בבסיסים, התחלתי לעבור מקום. אמרתי לך שאתה משוגע ומטורף, כי היה שטח אש. כן. כי זה עדיין, גם בעדיין יום ראשון, ועדיין יום שני. אבל עדיין, בגלל שגם כולם היו שוטרים מבחינתי, וכולם היו חיילים מבחינתי, או אני לא יודע מה... כן, אבל עדיין עוד ביום ראשון ושני ושלישי עוד מצאו, היו מחבלים. לא הבדלת. מטיילים. אני לא יודע להגיד לך בדיוק מה עבר לי בדיוק בראש, אבל אני יכול להגיד לך שאנשים אמרו לי, שמע, היית מטורף, היית מפגר, איך עשית את הדבר הזה? זה הירואי, זו תחושה הירואית. זה לא דברים שאני באמת זוכר להגיד לך. אי אפשר. באו, אמרו, הצלת 22 ילדים. הצלת. אנשים שבאו אליי בשבעה, בזמן שהיית אצלנו. אוקיי. מתוך כל אלה שבאו אליי, אני זוכר רק 6. ומה זה זוכר? אני זוכר כי עברתי איתם איזשהו תהליך של שיחה בדרך עם המשטרה וויכוחים עם השוטרת בטלפון. כאילו זה אירוע שמוכר לי. אבל אנשים שמספרים לי, תשמע, הוצאת את השתי שוטרים האלה משם, משכת אותם אלינו, אתה לא זוכר. אני זוכר שמשכתי אנשים. אני אפילו באיזה מקום קיוויתי שהם חיים. אמרת לי גם שהכנסת לא זוכר לבגז' את כולם. אצלך, כן, לאוטו. הכנסתי, לאוטו אצלך. זה השישה האלה שבאמת... אוקיי, זה השישה האלה. זה מהשישה שאני כן זוכר. אז כי שם היה אירוע באמת מעורב עם משטרה בטלפון, והיא אמרה להם, אל תעלו, זה מחבל. התחלתי לקלל אותה מעצבים כבר. יעקב, צריך לעשות עליך סדרה בנטפליקס בעיניי. אנחנו בסרט היינו שם. איזה סדרה, אני בעצמי לא זוכר הרבה דברים. גיבור ההירואי של הסיפור. גיבור הטרגי של הסיפור. איזה מין טרגי, גיבור, או- איזה מין גיבור חוזר בלי הבק שלו, תגידי לי. אתה צודק, אבל איפה- בעצם הכוונה ללכת אין פה בכלל שום הרגשה ולהעז, של דבר כזה בכלל. ללא ספק. ההרגשה להעז, אני חושב שהרבה הורים היו... אני ראיתי מספיק הורים לדעתי. וההורים עשו את זה גם. הרבה הורים, אחים, חברים שבאו. מפיקים של המסיבה פגשו אותי שם, יאיר גולן פגש אותי שם. לא יודעת, קרסקה לאבא פגש שלי אותי. בן ה-60 לא היה את האומץ לנסוע לבן שלו. בסדר, בעוטף אולי עזה. בגיל 60 חושבים אחרת, אני עוד לא בן 50, אז ככה. אבל זה כל אחד, זה גם בן אדם בן 20 או בן אדם בן אבל, 40, זה כל אחד לא, בחשיבה זה כן, שלו. זה אינדיקטיבי לכל בן אדם. אני אתאר את עצמי קצת בצורה אחרת, למה במהלך החיים אני כנראה לוקח הרבה ריזיקות. ובאיפה שאומרים לכולם להתרחק, אני דווקא נכנס. יפה. זה בכל מיני מקומות בגרמניה שטיילתי ואמרו לנו, תשמע, על האזור הזה אל תגיעו, כי הם לא סובלים יהודים, אני דווקא לשם הלכתי. לא בורח. אתה עושה מה שמותר. כאילו אני מחפש, לא יודע אם לחפש, אבל אני חושב שמותר לי בתור יהודי להסתובב בעולם איפה שבא לי, ואף אחד לא דופק לאף אחד חשבון. בקיצור, אתה אוהב לאתגר את הסיטואציה. כן, אז אני... אז עכשיו בוא, אני עוקב אחרי העמוד של שני, ורואה ריקודים ודברים טובים שהיא עשתה. בוא תספר לנו קצת מי זאת שני. שני אהבה מאוד לשיר, לצחוק, סאטלות. אתה יודע, חברים. כל פעם שאני רואה את הסטורי ואני נכנס לעמוד, ואני לא מכיר, והכרנו רק בכיכר החטופים, ואחרי זה בשבעה, יש לי סוג של צמרמורת, כאילו, חבל שלא הכרתי אותה, כי גם אני בעצם אוהב את החיים, אולי היינו יכולים לעבור בצורה כזאת או אחרת. היא ניצלה כל רגע מה-26 שנים שלה. לפחות, אתה יודע, לפחות זה עוד חצי נחמה. ניצלה ממש ניצלה, כן. היא נסעה, טיילה בעולם, היא תמיד אהבה לעזור לאנשים ולעזור לכל מיני בעלי חיים, אז תרמה את מה שאין לה, טיילת בעולם, עושה מינוסים מפה לאלוהים, אבא יסדר, אם אבא לא יש את רוצה, אבא תעזרי ואמא. לי. ואחד מחפה על השני, וזאתי שהיא לא תדע, והאיש שהוא לא ידע. זה כמו הילה, זה סיפור. אז יעקב, אבל הם ידעו משהו שאנחנו לא ידענו, הם ידעו שהם באו לכאן לפרק זמן קצר, זה לא יעזור אחרת.
את יודעת מה, כל הילדים האלה שאני פוגש, כל ההורים שאני פוגש, כל המשפחות שאני פוגש, אני מבין שכל הילדים האלה אהבו לבלות, אהבו לעזור לחיות, אהבו לתרום, אהבו להיות רגע, אז פייטרים. יעקב, אז מה שאתה אומר בעצם, ששני אהבה לעזור, אתה עצרת שנייה לחשוב שבסיטואציה שהיא הייתה, ברגעים האחרונים האלה, היא הצליחה לעזור לעוד אנשים חוץ ממנה? אני יודע ב100% שהיא עזרה. אני יודע שבין הלומים, אחרי שהיא נפצעה ועלתה לרכב ונעצרה, לפני שאסף אותה הרנג'ר, היא הצילה מעל 100 איש, היא עמדה פצועה והבריחה את כולם לכיוון פטיש. מה אתה אומר? אנשים שבאו ואומרים לנו, אחרי השבעה, אנחנו שומעים את הסיפורים האלה. וזה לא אחד, שתיים, אומרים לי מעל 100 איש. כן. שהיא ממש נעמדה שם, והיה לה הזדמנויות לברוח, היא לא עניין אותה. איתי בשיחה שהיא דיברה בפעם האחרונה איתי, אז היא התחננה... באיזה שעה זה היה? היא התחננה שאני לא אבוא, אני לא יודע להגיד את השעה, כי היא דיברה את רוב השיחות עם אשתי. הייתי במהלך הנסיעה לכיוון. אוקיי. הייתי משהו כמו חצי שעה, 40 דקות הפרש לפה, לכיוון רעים. מתי השיחה האחרונה הייתה? איתה? באיזה שעה התנתק איתה הקשר? שלי? שלך לא, או של שלה אשתך, לא משנה. 9:04. 9, כמעט כמו שלה, 9. אני הגעתי ב-9:26. 9:26. אני הגעתי ב-9:26, ומסתבר ש-22 דקות איחור, 22 ילדים ב5 ימים שכן ניצלתי. זה מה שאני מובן לי נכון לעכשיו. הילדים האלה שהצלתי היו אצלי בשבעה, והיה חשוב לי להישאר איתם גם בקשר, גם אמרתי להם את זה בשבעה. ואמרו לי כן, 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 ולא יצא לנו עוד פעם קשר. אני גם לא יודע את השמות שלהם, אני לא... הם בתרפיה שלהם. זה בטוח הבת שלך, ניצן, בקשר ומטפלת את זה. לא, גם לא, שאלנו. לא, כאילו, אנחנו לא מכירים אותם, הם באו אליי הביתה, אבל זה כמו שאנחנו לא מכירים. אני יכול להגיד לך שכשמה, הגיע אליי קצין מסיירת שלדג. בסוף כל העם מתאחד, בלי להכיר או אם להכיר, זה כמו שאמרתי לך, אנחנו הכרנו בכיכר החטופים, אני וישראל קטורזה, יצאנו לדבר איזה 10 דקות, רבע שעה, לצערנו הרב, שמעתי אני על המקרה אחרי שהייתה את ההלוויה, התקשרתי לישראל, אמרתי לו, ישראל, לא זוכר באיזה יום זה היה, ישראל, אנחנו חייבים לנסוע, אנחנו מכירים? לא מכירים, זה בסוף, זה הייחוד והמיוחד של עם ישראל, שבאים לבקר ולתמוך. אל תשכח שגם אירוע מהסדר הגודל הזה גרם לנו לזכור בחורות כאלה מהממות, כמו אחותה הילה המהממת, ואת שני ואת רזוש. אני פגשתי אנשים בתקופה הזאת, ב-47 יום האלה, שלא חשבתי שפעם אני אכיר בכלל. קודם כל פגשת אותנו, אל תשכח. כן, בסדר. תיזהר, יעקב. אבל אותך גם יכלתי לפגוש ברחוב. יעקב. ואותך לפי הדיבור שלנו היינו מסתדרים. אבל יש אנשים שהם פרופסורים וכאלה, שכאילו אני בשביל... אין סיכוי להגיע אליהם, אין סיכוי, רק בסיטואציה כזאת. מה לי ולא שאנחנו ניפגש או ניצור איזשהו שיח, והאנשים היו יושבים איתי עורכי דין ושופטים. זה לא שאני פחות מהם, אבל אנשים שיש להם יותר ניסיון בחיים, אני חושב, אולי מהחוכמה של הרפואה או מכל מיני כאלה. וישבו איתנו שעות לא שעות, ומדבר איתך אחרי 12 בלילה, וממש יושבים איתך. עוטפים אתכם פשוט, מכל הקצוות. ובאו אלינו לשבעה, ובאו אלינו להלוויה גם. יעקב, אני... בקשר טלפוני, וכל הזמן שואלים, אנחנו צריכים תמיכה, ונהיינו סוג של... כמו משפחה רחוקה. כמו כן. כמו משפחה רחוקה. מתי שאתה צריך, ובכל שעה שאתה צריך, ואם אתה צריך משהו, אם אתה צריך משהו כלכלי. לא צריך כלום, תביא לי את הילדה, תודה רבה. כן, אני אומר להם, לא, אחי, אנחנו לא צריכים כלום, תודה, אנחנו לא חיפשנו אף פעם את איזה... אבל בסדר, זה תמיד טוב גם את המילה, את החיבוק הזה, ואת המילה החמה. אתה יודע, אני לא יודע כמה זה מעודד. כולם אומרים לי, אתה לא יודע לקבל, אתה יודע רק לתת, אתה לא מוכן לקבל, אתה לא מוכן זה. אני אגיד לך מה, יעקב, לדעתי, אם אנחנו מדברים על פרופסורים וכאלה, יש משהו שלא ניתן ללמוד בשום מכללה או אוניברסיטה. זה חוכמת חיים. ועוד פעם, אני מכיר אותך ממש מהמעט זמן שלנו פה, ואני בטוח שהם שאבו ממך חוכמה ששום פרופסור או דוקטורט לא יצליחו לשאוב. כן. אני יושב פה לידך ואני שומע אותך ואני נדהם. אנחנו סופגים את הסיפור שלך בצורה פנומנלית. אני לא יודעת אם זה מועבר דרך המסך, אבל אני פה גם עם הקטע עם מילה. ועכשיו אנחנו נשמע את הסיפור של רז. אני רוצה דווקא ללכת איתך לפני המסיבה. כן. יש לרז סיפור מהצבא שהיא נפצעה, ואחרי זה העמותה שהיא שייכת לה. תספר לנו את זה, ואחרי זה אנחנו נלך למסיבה. אין בעיה, אז באמת, קודם כל הצגת אותי בהתחלה בתור חבר של רז. אני יכול להגיד לך שרז היא כמו אחותי, לכל דבר ועניין. אנחנו גדלנו ביחד מגיל 12-13. הבת זוג שלי ב7.5 שנים האחרונות, עדי, היא בדודה שלה. אז ככה שמגיל 14-13 היינו ביחד בארוחות שבת, בחגים, ובהיותי שומר שבת, אז אתה יודע, זה משהו שהוא נהיה, שאני בשבתות או בחגים, אני כל כולי עם הבן אדם, אין לי את הטלפון, אין לי את הדברים האלה, ובגלל זה הקשר באמת מעמיק. אז רז היא גיבורה,
למה גיבורה? כי כל החיים של רז היא הקטנה ביותר מבין הסיפורים שנשמע פה ושאני אוכל לספר לכם. רז בנופלה הייתה בת 21. רז מגיל 14 הייתה מוציאה הסעות, היא מארגנת הסעות, מרימה טלפונים לנהגי מיניבוס, לא, תוריד לי במחיר, הייתה מוציאה הסעות למסיבות. זה היה מהדם שלה ובעורקים שלה זורם מסיבות ואהבה ושמחה, רק רצתה לשמוח עם החיים. איך בסוף גם כל מי שקרא שם, הוא היה אוהב את המסיבות. כן, זה מדהים, בגלל זה. יש לו מקומות כאלה, אוהב. אני שומע את הסיפורים, זהו, אני שומע את הסיפורים, זה מתחבר לי. אתה יודע שאם הם מחכים שבוע, הייתה צריכה להיות באותו מקום סיבה של במדבר. המסיבה הכי גדולה בארץ. מדבר. המסיבה הכי גדולה בארץ. אני זקן, איזה נמכרו 10,000 כרטיסים מראש. נמכרו 10,000 כרטיסים מראש. כן, כן, זה מטורף. שבוע ההבדל. הם היו הורגים קרוב ל-20,000. אז באמת, ברשותך יעקב, אז ככה, אז באמת רז כל החיים מגיל 16-17 כבר התחילה לנו, לחברים ולמשפחה, להגיד, אני הולכת להיות לוחמת. היא אהבת המדינה ברמה שאין בכלל, היא הייתה כל מקום, הייתה שיכולה לעזור, היא הייתה הולכת. היא הייתה במכבי צעיר, שזה תנועת נוער, סליחה, שבאמת מלווה ועוזרת לילדים ובעיר גדרה, איפה שהיא גדלה. ורז החליטה שהיא רוצה משמר הגבול, מג"ב, ואף אחד לא יזיז אותה ממג"ב. וכל בן אדם, הייתה עובדת בסופר, כל בן אדם שהייתה רואה עם מדים, אני רוצה להגיע למג"ב, תעזור לי להגיע למג"ב, תעזור לי. הוא אומר, תקשיבי, אני פקיד, אני לא, תזכור את השם שלי, אם יש לך משהו, תעזור לי. ובאמת, במרץ 20 היא קיבלה את הבשורה שהיא מתגייסת למשמר הגבול, היא הייתה בעננים, צרחות, טלפונים, שמחה באמת ענקית. באותה תקופה אני גם מתגייס במרץ 2020 למשמר הגבול, שנינו ביחד מגיעים לאותו מקום, מחמש, בסיס אימונים. לא יוצא לי לראות את רז כל כך הרבה, כי אני בהכשרה שלי, בהכשרה שלה, שומע עליה רק דברים טובים. באמת, סוף הטירונות, רז מותרת כמציינת מחלקתית. המפקדים אומרים, זאתי לא הולכת לשטח, היא קודם כל יוצאת להקצאה של מפקדים. רז הולכת להיות מקית, אין משהו אחר. ובאמת רז הולכת למקית ומקבלת את הגזרה הכי קשה שיש, איו"ש. התחילה קצת בשבועות הראשונים בחברון, דרום הר חברון, גזרה קשה מפני עצמה, ועברה לאחר מכן לג'נין, לגזרת ג'נין, שם אני והיא דרכנו נצטלבו. רז הנהיגה והובילה מבצעים בתוך מ"פ ג'נין, שזה היום מחנה הפליטים הקשה ביותר, אפשר גם לשמוע את זה, אתה יודע, אם אנחנו מוצאים את עזה מהמשוואה. ורז הובילה שם מבצעים רכובים של 40 ו-50 רכבים. ואז הגיעה תקופת שומר חומות. בשומר חומות קיבלנו, אני זוכר ממש את השבת הזאת, אני הייתי בבסיס, המ"פ שלי אומר לנו, חבר'ה, קיבלנו את האוקיי, אנחנו עולים לירושלים, חייבים אותנו בירושלים. באותם רגעים שואלים אותי תמיד, מה הרגשת? אז אני אצטט חבר שלי גם, סרן איתי כהן, לוחם יהלום, קצין יהלום שנרצח, אין תחושות, יש רק מחויבות. אנחנו כולם חדורי מוטיבציה, רז חזרה מהבית, כולם חזרו מהבית ואנחנו עולים לירושלים. אנחנו באמת עולים לירושלים, מוצבים בשכונה שהייתה המקום הכי קשה בירושלים, שכונת שמעון הצדיק, מכונת שייח' ג'ראח, איך שמכנים אותה שם התושבים של המקום. והמשמרות שם זה 12-12, סיזיפיות מאוד. אתה 12 שעות עומד על הרגליים עם אפוד וציוד, 12 שעות אתה נח בבית מלון, אתה יודע, זה הכל מתגמד בסיטואציה. איפה שרז נפצע? אז זהו, בדיוק. אז בדיוק אנחנו מגיעים למשמרת, משמרת רגילה, אמורים לנו, תקשיבו, הולכת להיות הפגנה, תכינו את עצמכם, מנטלית, נפשית. ואני עומד בעמדה של הסוף, רז עומדת בעמדה של ההתחלה. אתה יודע, עוד עושים אחד לשני שלום, מרחק של 500-600 מטר אחד מהשני, מחייכים, אומרים שלום, מסתובב רגע לחברים שלי לדבר איתם, שוטרים, שומע רעש חזק של רכב, עוצמתי, מסתובב, ואני, איפה שרז עומדת, אני רואה רכב שנכנס בבטונדה ונכנס, ואני לא מבין איפה רז, אני רץ לאזור, אני מגיע לאזור, אני באמת מנסה להבין מחברים שלי איפה רז, וצועקים לי מתחת למכונית, אתה כבר דורך את הנשק, אתה רוצה לראות, אבל אומרים לך, אתה לא יכול לראות, אתה תחדור. אתה לא עם נשק קל, אתה עם נשק ארוך, אתה תחדור את הרכב. ואתה כבר מתחיל לעשות את הסיפורים בראש, והטלפונים לא מאחרים להגיע. אם זה הבת זוג שלי, בדודה שלה, והאימא, ואתה מסנן. אתה לא יכול יותר מדי. אתה לא יכול יותר מדי. רז נפצעה בינוני עד קשה, היה לה פציעות, היה לה שברים ברגליים, פציעות בגב. הנפש שלה התרסקה לחלוטין. רז מגיעה באמת לבית חולים שם. ומגיעים אליה מלאכים, אני עוד פעם אומר את זה בכל מקום שהתראיינתי ודיברתי, מגיעים אליה מלאכים, עמותת בלב אחד, שזו עמותה שמלווה חיילים שנפצעו בפיגועים ומשקמת אותם. הם מגיעים לרז, הם לא מדברים איתה ביום הראשון, הם מביאים ללפטופ, הם אומרים לרז, תכתבי את החלומות שלך. אל תדברי איתנו, אנחנו לא רוצים שום דבר ממך, קחי, תכתבי, תדברי, אנחנו לא... לאט לאט מלווים אותה,
רז בשבועות הראשונים הייתה מטופלת, אחרי שבוע-שבועיים היא הבינה שזה משהו שעושה לה טוב, והיא נהייתה מטפלת. התרפיה של רז הייתה לטפל בחבר'ה. היא אומרת, איך אני יכולה להגיע למצב שאני רואה אנשים במצב יותר קשה ממני, זה לא מעניין אותי, יותר קשה ממני, שאני לא אטפל בהם. ורז התעקשה, ואומרת את זה מבית חולים, מפקד מג"ב דאז, אמיר כהן, הגיע, והיא אומרת לו, תקשיב, אמיר, אני חוזרת ואני הולכת להיות קצינה בשירות הזה, אני הולכת להיות קצינה. הרופאים אומרים לה, תקשיב, את מתוקעת עם שברים בגב, בעד אחד, אין קומבינות, לא משנה מי זה אבא, מי זה הדוד. רז מסיימת קצינים בהצלחה, אחרי שיקום אינטנסיבי, עושה קצינים, עומדת, מגיע מפקד מג"ב, סוגר איתה את המעגל, אומר לה, רז, אני גאה בך, את השראה מבחינתי, מביא לה, ורז עומדת ואומרת, אני, רז מזרחי, ניצחתי את המחבל הארור הזה. לימים רז הובילה גלות של העמותה בניו יורק, גייסה עשרות אלפי שקלים, אם לא מאות אלפי שקלים, לעמותה עצמה, שעד היום היא חווית את הקשיים הכי קשים בעקבות המצב, כל יום יש לה עשרות חיילים שמצטרפים. אבל זאתי רז, היא לא נתנה לפוסט-טראומה ולזה שהיא הלומת קרב לפגוע בה. היא הצליחה להשתקם וחזרה להיות רז, ואז מגיעה באמת הנובה. אז עכשיו תספר לנו את כל הסיפור. הסיפור של הנובה, כן. חברים, וגם כמה נרצחו, וכמה נפצעו. אז זהו, באותו שבת הם עשו... אתה גם שמרת שבת, סיפרת לי. בדיוק, אז באותו שבת המשפחה של הבת זוג שלי, הם עשו חג, אני עשיתי עם המשפחה שלי, רז הודיעה להם שהיא לא תוכל לבוא, כי היא נוסעת למסיבה. היא לא תוכל להגיע. באמת, רז נוסעת עם חברה טובה שלה, עם שני חברות שלה, קצינת מפקחת קים דוקאוקר, זיכרונה לברכה, ילדה מדהימה, ועוד אחת שאני לא אחשוף את שמה מקצינת פרט, היא ניצלה והיא... לא משנה. בקיצור, רז מגיעה, נוסעת למסיבה, נוסעת לנובה, למקום שהיא כל כך שמחה בו, והיא כותבת לכולם, זו המסיבה הכי טובה, והיא מדברת על זה חודשים מלפני, וכותבת להורים שלה איזה כיף, היא לקחה את האוטו של אבא שלה, על המאזדה 2 קטנה, אבא שלה הביא לרכב שלה, אמר לה, תיסעי בכיף, תהנו. ומגיעים לשבת הארורה, אני שומר שבת, אין לי טלפונים, אני לא מסתכל או זה, אני מתעורר ב6:30 בבוקר מאזעקות, אני גר ברחובות, לא עוטף או לא זה, מתעורר מאזעקות, לא מצליח להבין מה קורה, באותו רגע שמחת תורה, זה שבת שאתה חייב לעלות לתורה, זה מצווה גדולה. אבא שלי כאילו אומר, טוב, בוא נלך, והאזעקות לא נפסקות ברחובות. אפשר ללכת. טוב, אני פותח את הטלפון, כי שני אחים שלי מגויסים בצו 8, אני לוחם מג"ב, מחכה גם לקריאה שלי, שיקראו לנו, ולא קוראים לי, אבל שני אחים שלי מגויסים, אני פותח את הטלפון, ואתה יודע, יש לך בוואטסאפ את הקבוצה של החברים מהפלוגה. ומתחיל שם הודעה ראשונה, חבר'ה, מישהו שמע מרז, אני לא ידעתי בכלל שהיא הולכת למסיבה. הכי גלוי. מסתכל, מה זה איפה רז, מה זה, מתקשר לאמא, כן, רז הלכה למסיבה, במסיבה שם היא עונה לנו, אבל היא אומרת שהיא בורחת, שהם זה, לא מבינים מה הסיפור. אני מתחיל, פותח טלפונים, מתקשר, מתחיל להרים טלפונים, לא עונה כמובן. איזה שעה זה היה? 7 וקצת, 7 ו... בבוקר? כן, 7:10, 7:30, משהו כזה, 7:45, משהו... שאתה יודע, אני מנסה להשיג, אני לא מצליח, אני מדבר עם... אתה יודע, אחרי שדיברתי, יצא לי לדבר עם הרבה אנשים, המון אנשים, כבר בשעות הבוקר, ב8:30 כבר התנתק איתם הקשר. אני חושבת שבין 8:30 ל-9 היה... 8:30, 9. יש שם בעיה עם הקליטה. עם הקליטה, ולא היה זה. ולא היה להם בטריות גם כן. גם לא היה סוללות. לא היה בטריות. גם לא היה סוללות. אבל הם הפילו את הקליטה, וגם... גם זה וגם בלי בטריות. שיפצו את הווייז והפילו את הקליטה, כי הם לא רצו שהמחבלים ידעו לאן לנסוע. לאן לנסוע. הם עשו את זה בכוונה, בשביל זה גם אני טיילתי יותר מדי. אז באמת, רז מודיעה לנו, דבר אחרון שהיא מודיעה, אני עם חברות. באיזה שעה התנתק? 7:15, אתה אומר? 7:30, 7:45, אני לא זוכרת את השעה המדויקת, תסלחו לי. רז אומרת לנו, תקשיבו, אני הולכת למיגונית בבארי, מבחינת רז, באותה סיטואציה, הם לא יודעים על מחבלים. רז יודעת על טילים, עכשיו, כמו שאין שם כל כך הרבה איפה להתמגן. אז רז נוסעת למיגונית, זה השכל הבריא וההיגיון הישר אומר לה... שאומר לכולם. בדיוק, לנסוע למיגונית, רז לוקחת איתה, בחורה לעומת קרב, לוקחת איתה לחברות שלה, הן עולות לרכב, היא וקים, ואומרות, טוב, בוא ניסע למיגונית, הן עולות לרכב ונוסעות, עוצרות במיגונית בכניסה לבארי, נכנסות, ואז מתחיל הספיקולציות וההודעות, תקשיבו, יש לכם מחבלים, יש מחבלים. רז שומע את הדבר הזה, וזה לימים ידענו. אנחנו לוקחים את הטלפון של רז, ואנחנו רואים שיחות טלפון עם הגורמים אולי הבכירים ביותר במשמר הגבול, אם זה סגן מפקד יחידת ימ"ס איו"ש, אם זה מפקדים, קצינים. רז אומרת לאנשים, תגיעו לפה ולפה, יש מחבלים פה. רז מנהלת אירוע, ביחד עם קים, הם שניהם מנהלות אירוע בצורה מדהימה. קים, האקס שלה באותו מסיבה גם היה.
הוא מגיע לקים, אומר לה, קים, תעלי לרכב, בואי ניסע. היא אומרת לו, רז במיגונית, אני לא עוזבת אותה. רז בינתיים בטלפונים. קים חוזרת למיגונית, לקרוא לרז לעלות, ואז התחילו יריות, הרכב נסע. ואז רז נקלעה למלכודת מוות הארורה הזאת שנקראת מיגונית, רימונים. אחרי כמה זמן גיליתם אתם? כולם. אני ידעתי באותו ערב. אני קיבלתי... לא, מתי קיבלתם את ההודעה? ההודעה הגיעה ביום שלישי. שלישי. ביום שלישי, אני ידעתי באותו ערב כי חברים שלי, מג"בניקים, היו בקיבוץ בבארי ונכנסו למיגונית וביקשתי מהם פרטים מזהים. שלחו לי איזה משהו וקיבלתי את האינפורמציה שלי, שמרתי זה לעצמי, לא שיתפתי את ההורים. מבחינתי, עד שאתה יודע, אתה לא מקבל זה, אבל אני כבר התחלתי לעשות את ההשלמה שלי ואיך אני הולך לעמוד עם זה. אבל... מיטל, את כל 3 חודשים עושה... טוב, אני שומעת את הסיפורים של כולם פה. עושה, הולכת, שמעת, מפונים, חיילים, פצועים. מתמרר אותי, כן. מה, תספרי לי קצת מנקודת מבט שלך. הסיפור שלי הוא טיפה יותר מסובך, אני קוראת לזה, ואני סיפרתי את זה לאחד מהם. אותי זה תפס בלב ים. אני הייתי בשיתוף פעולה עם מנו ספנות, נסעתי בעצם לבדר על עצם היותי אושיית טיק-טוק. לקחתי את אמא שלי... לא היית בארץ כאילו? לא הייתי בארץ, הייתי בלב ים, ונסוגנו מטורקיה, והחשש שלנו בכלל היה... אז יצאתם ביום חמישי? שפטרו אותנו, יצאתם בטח ביום חמישי. ואנו צריכות לחזור בראשון לנמל חיפה, ואני תקועה באמצע הים, ומקבלת את הידיעה הזאת. עכשיו, למזלי היה לי וי-פיי, והייתי בסוויטה, והיה מהמם, והיה לי טלוויזיה, ויש לי את הכל מולי, יש אנשים שלא היה להם את זה שם. יש לי אנשים שהתפחלצו בספינה, קיבלו סרטונים, נועה למשל, על האופנוע. אחת מהחברות שלה הייתה בג'קוזי, באמצע שהודיעו לה את זה. צעקות בבריכה, ברמה מטורפת, אנשים נכנסו לכאוס. אני ועוד בודדים כמוני עם וי-פיי, ואני עוזרת לכל מי שניתן, אבל הייתי צריכה לדעת שהכי בסדר. כי אחי גר בעמיעוז, עם 3 אחיינים קטנים וגיסתי סימה, מהממת ויתרה מכך. יש להם את סניף ארומה באורים. גיסתי הייתה צריכה לקום, והם גם ניצולי המסיבה באיזשהו מקום. הם היו במסיבה עד 4:30 בבוקר. והייתה צריכה ללכת לאפות בארומה ב6:30, והיו צריכים להגיע לממ"ד שלהם באחד מניסיונות החדירה במסביב. הם קיבלו את חייהם 3 פעמים במתן טירוף 7/10 הזה. אני קיבלתי אותם לחיקי לפני שבוע. הם חזרו מאילת אחרי 4 חודשים. סוף סוף אחזתי בהם. אז כל מה שאתם מספרים לי פה, קודם כל, שפו לכולכם על יעקב, אתה חווית שם את ה... כל אחד חווה את זה בצורה אחרת. כאילו, אתה היית שם, אני פשוט מנסה לדמיין את החברים של אחי שנספו במלחמות על ה... באמת, אחי קבר חברים בשקיות, זה הזוי. היו שם דברים, סיפורים מזעזעים, אני רוצה להגיד לכולכם שאתם, בשבילי בכל אופן, השראה מטורפת. ליאת, שמעתי שאתם מנציחים בכל מיני דרכים כאלה ואחרות. בואי, תספרי. חשוב לנו, קודם כל, הילה אימא ל4 ילדים, וחשוב מגיל 14. מזל שהילדים דומים לה ולא לך גם כן, שהם יפים כמו... ברור, הם יפים כמו אמא שלהם. אני מקווה שהם יהיו דומים בשכל. אמן שהם יצאו מוצלחים כמו דודה שלהם. בדיוק. וחשוב לנו באמת שכולם ידעו מי זאת הייתה הילה. הילה אהבה את החיים. היא אהבה לחגוג, היא אהבה לשמוח, היא הכניסה שמחה בכל מקום שהיא הגיעה אליו. מקומות העבודה שהיא עבדה בהם, מעריכים, אין עובדת מסורה כזו. הילה לא היה לה יום מחלה, לא היה לה יום חופש, היא חזרה מחופשות לידה זריז מאוד, ובאמת היא אהבה להיות ואהבה להיות נוכחת, ולכן חשוב לנו בכל דרך לנסות ולהנציח. אז קודם כל, מחר, מקום העבודה של הילה אקרשטיין, משיק ממ"ד, ממדון הם קוראים לזה, על שמה, בשם הילה. מחר במפעל שלהם בראש פינה מתקיימת השקת הממ"ד, ואני חושבת לאנשים שאין ממ"ד, אז נכון שהמיגוניות הפכו להיות מלכודות מוות, אבל לפחות אחת כמוני שגרה באזור אשקלון, נושא המיגון הוא מאוד מאוד חשוב. במקביל, אני אומרת את זה כלפי כולם, הם מתו כי הם היו יהודים, אתה יכול לא להאמין וכן להאמין, אני לא איזה... צדיקה גדולה, ובכל זאת, אנשים מתו ונרצחו, כי הם היו יהודים.
הכי כן דתי. הרוגי מלכות. הרוגי מלכות, זה בדיוק. המקום הכי גבוה בדת. כן. בדיוק, יותר ולכן... מכל רבנים, יותר מהכל. הרוג מלכות זה המקום הכי גבוה שאפשר להגיע במעלה. מי היה שם למעלה שירד למטה, ספר לנו את זה באמת? שנעלה, נוודא. בסוף אנחנו תפסים על הדעת, לא בקיצור. עכשיו, לא עכשיו, עוד לא, לא קצת. צריך להתאפס, אתה מנסה להיאחז בדברים שיחזקו אותך טיפה. אז זה אתם יכול להיות עושים- דת, זה יכול להיות דברים אחרים. אז אתם גם עושים אז ספר אנחנו תורה, כרגע בגלל התחלנו הדבר הזה גם, לכתוב כן. ספר תורה, כדי את שמחת תורה הבאה, אני מקווה שבאמת כל עם ישראל יזכה להיות באמת בשמחה. עד כמה שהלב לא שלם, כן, אבל אנחנו צריכים למצוא דרך, ובאמת, אנחנו נמשיך ונזכיר את הילה באמת בכל מקום, בכל דרך. העיניים שלה הכחולות מביטות עלינו כל הזמן מכל מקום, וזה חשוב לנו מאוד. יעקב, אתם גם, אני רואה שעושים הרבה דברים. כן, אתה תספר, אני לא אספר מה שאתם פחות עושים. אני פחות בעניינים. לא, אתה, הבת שלך שעושה. הבת שלי, הבן שלי עושים פינת כלבים. הם מזמינים אותך לפעמים לאירועים האלה? מעדיפים שלא נראה. הם מעדכנים אותי. מעדכנים אותך, מרחוק. ברעים אני עשיתי שם פינה, באזור של המסיבה. עשיתי פינה. קח אותי איתך פעם אחת. מתי שאתה רוצה. האמת מאוד שכן, אשמח. אני גם אשמח להיות שם, אני עדיין אני לא הייתי מאוד, באזור הזה. יאללה, אני נער ליווי. יאללה. אתה שולט כי באזור. אתה מורשה כניסה, אנחנו לא, אנחנו היום פשוטי כולם עם מותר להם לעומתך. להיכנס. לא, היום לא, היום כבר אני- מותר אותך שם, אתה להיכנס. כבשת את האזור. אני, כן, זה סוג של כבשת את האזור. כן, בגלל זה אמרנו כשהתקשרתי סופרמן. אליו השבוע קיבלתי- להזמין אותו לאירוע, אז איפה אתה? הוא בדרך לרעים. כן. אמרתי לו, מה אתה נוסע לשם? אז תספר שכל שבוע אתה נוסע. אני כל שבת איתך. שמה. יואו, תיקח אותי בבקשה, זה יהיה... כל שבת אבל שמה. תסביר להם שזה עדיין סוג של אזור מלחמה, יש שם Obviously. המון בומים. לא, ברור. שומעים את הבומים? מי שלא לא, רגיל, זה לא אזור קשה. מלחמה. אנחנו לא, מפגיזים. זה מלחמה. לא, זה אנחנו מפגיזים. מפגיזים, ואנשים שלא זה רגילים. לא מסוכן ללכת לשם. הכי גר שם, אז בשבתות הייתי שומעת את התותחנים. טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה-טה. אייזה כיף, זה תפגיזו כיף, אותם זה כיף. פה כמה שומעים ירי כן, מטנקים, זה ירי כיף. מתותחנים, ושומעים גם ירי של מסוקים לפעמים. כן, וסינוארי, מאמי, אנחנו בדרך אליך, אני לא יודעת אם אתה מודע. אני לא מאמין שהוא פה. כולם פה בדרך למסור לך, אולי אתה... במהלך עכשיו כבר הוא נתפס, אנחנו לא יודעים. ודפי ונסרלית, גם אלייך אנחנו בדרך. אני חושב שהוא נעלם, והם ימצאו לנו סתם איזה גופה ויגידו לנו מצאנו את סנוואר. יותר נחמד לשמוע את זה. יותר אמיתי גם. שאמרו בוא שדף נחכה. חתוך, ראית איזה שלם ויפה הוא. כן. טשטשו עקבות וימשיכו הלאה, כמו שמטשטשים אותנו. פיני! את שרון הכרתי שבוע שעבר בטורניר שהם עשו לרז, להנציח אותה, הם עושים את זה כל שנה. אני באתי עם הקבוצה שלי לבוא לשחק שם, שמת גול? זכינו מקום ראשון. מה זה שם גול? הדיח אותי. ניצחתי את הקבוצה של... שרון, הוא שם גול או ש... אוי! אני יכול להגיד לך כזה דבר, אז באמת לפני שאני אגע במה שאנחנו עושים, הוא שם גול, תקשיבי טוב, רגע. חכי רגע, חכי. וביקש חילוף, כי חכי, נגמר לו האוויר. לא, הוא שם גול שרק פיני בלילי יכול לשים אותו, מביני כדורגל, לפינה הקרובה של השוער, מהקצה של ה-16. נכון? אבל עוד פעם, מה קשה. שחשוב זה הטקס המדהים, המקסים, המרגש, שהיה לי את הכבוד להשתתף במשחק הזה, בטקס הזה, ושם הכרתי את ההורים של רז, והתחברנו שם, וכך הכרתי את שרון, והזמנתי אותם לפה. חוץ מהטורניר הזה, יש לכם עוד דברים שאתם עושים? אז זהו, אז באמת הטורניר זה האירוע האחרון באמת שיצא לנו לעשות, אבל אני יכול להגיד לך שמאז ה7 באוקטובר, אני יכול להגיד לך שאני באתי את רז פעמיים, אחד במסיבה ואחד בפיגוע שהיה. אז אני מבחינתי שמתי לי מה7 באוקטובר לעשות ולפרסם את השם של רז, ומי זאת הייתה רז בכל מקום. אז אתה יודע, זה מה שאני חייב להגיד פה לעם ישראל, אבל זה דבר מאוד אישי. כשאתה חווה אבל, אתה חווה אותו בתוך על עצמך, ואתה לפעמים מתכנס ולא רוצה, ופה כל עם ישראל, כאילו באמת היה איתנו, אם זה צמידים שתרמו לנו, אם זה בקבוק יין, רז אהבה יין לבן, באמת כאילו זה חיה, בקבוק של יין לבן, לזכרה של רז, עם הפרצוף של רז, עם השם של רז. תלכו לאיזה יקב, תעשו... עשינו, לא, אז באמת יקב קמיסה בדלתא בצפון בכלל, שמעת סיפור. עכשיו איזה, אתה מבין בכלל מה עומד מאחורי הרעיון של הבקבוק יין? שכל בן אדם שהולך לפתוח אותו באירוע משמח בעצם מנציח את את זכרה. רז. אז באמת, אז חוץ מזה גם, אתה יודע, היה חשוב לנו לעשות מעבר לדברים הסמליים שישארו משכורות, דברים ערכיים, כי זאת רז. אז כרגע אנחנו בדיוק סיימנו את המצגת של רז, ואנחנו עכשיו קיבלנו את האישור להיכנס לבתי ספר. אנחנו הולכים להיכנס לבתי ספר משכבת י' עד שכבת י"ב. קיבלנו כרגע את האישור של גדרה, רחובות והסביבה, אבל אנחנו מתכוונים להגיע לכל הארץ. וכל השכבות גיל האלה... לדבר איתי בבקשה, אני מרחובות. חד משמעית, כל השכבות גיל האלה, אנחנו הולכים להיכנס לשם ולהעביר שיעורים על מי זאת רז ועל הרצון ועל הזה. הטורניר שהשתתפנו בו, פיני, טורניר אהבת הארץ ואהבת המולדת והגנת המדינה על שם רז מזרחי. זה שם הטורניר.
כאילו, זה משהו שהיה מונצח בה ומושרש בה. אבל אפשר לא רק כדורגל, יש עוד ענפים. תשחררו ברור, בכדורגל. חד משמעית, אבל תסביר תראה, להם כל אחד... שיש זה כל כדוריד, אחד ומה שהם זה- אוהבים. כל אחד ומה הנה, ש- היא תיקח אתכם לכדוריד. אני זה- זורמת זה- איתך זה- לטורניר אפייה בשביל הילה. לא, עזבי אותי, לרז לא היה כדוריד. קשר לכדורגל. רז לא היה לה קשר לכדורגל, אבל רז... היא לא אוהבת הספורטיביות. לאכול. לא, מה פתאום. לא, אפייה, מה, אני קינוחים. אוהבת שאופים לי פשוט, שיותר אני לא, פחות חבל הציפורניים. למה? כדורגל נשים אפשר להריץ, לתת את זה חזק זה כדוריד, בארץ. יש ענף בארץ, כדוריד. זה אלה שלא הצליחו בכדורסל, לא כדוריד. ממש לא, זה אלה שאוהבים להרביץ. אוקיי. כדוריד. תקרא, היד. תקרא. היד. כדוריד עם היד או עם הרגל? הייתי אלופה בכדור ברזל בתיכון, אם זה עוזר אפשר לכם. לשחק כדוריד עם הרגל? לא, אל תהיה רע, זה לא פוטשמפולי. אי אפשר? מה שזה. לא, די, נו. פיני, אתה מתחכם. כן, קצת, נו, מה נעשה? צריך יש מחר משחק, תיזהר שאני להביא אותך. מי נגד מי? הפועל ראשון, נגד. נגד הרצליה. שאנחנו תיזהר אם ננצח תזמיני. אותם. וואי, תבואי, וואי, לא תזמיני, מעצמה. אני לא אבוא. מעצמות. וואלה, היא בשליטה, אה? היי, היא הייתה שחקנית חזקה בכדוריד עם הרגל. כדוריד, בכדוריד עם הרגל. גם עם הרגל, כן. כולם טוב, מוכשרים. אני חייב לסיים. אני יכול להגיד לכם שזו התוכנית החמישית, התוכנית הכי מרגשת שהייתה לי, מצמררת שהייתה לי, מאוד רגישה מבחינתי. היה שלב כמעט בכיתי, נשבע לך. איכשהו עצרתי את עצמי. אני חייב לספר לכם סיפור לסיום. אני, לפני חודש וחצי, חלמתי שאני במנהרות. והתעוררתי מזיע כולי ולא יכול לחזור לישון. יומיים אני הולך עם זה. לפני שבועיים עשו את המנהרה תל אביב. במטה בכיכר של החטופים. זה היה בעצרת הגדולה שהייתה ביום ראשון ל100 ימים. ואמרתי, טוב, אני רוצה להיכנס. והיה תור ענקי. אמרתי, טוב, אני אבוא פעם אחרת. הלכתי אחרי שבוע לשם. ריק. באתי להיכנס, לא היה לי אומץ להיכנס. פחדן, לא יודע איך לקרוא לזה, איך להגדיר את מה ש... לא, זה סטרס, משהו עוצר אותך, מה? אני חושב מה הם עוברים שם, איך הם חיים את זה. אנחנו שומעים גם מה שהם, אלה שחזרו, אני לא יודע, לי, אני אומר לך, מהצד, שאני יכול לקבל החלטה אם להיכנס או לא להיכנס, מה הם שהם לא מחליטים ומעבירים אותם. אני יכולה להגיד לך, בשביל לסיים באמת את התוכנית עם הזה, כי הם יש להם סיבה, כי הם עדיין בחיים. אם הילה, שני ורז היו במצב הזה, הן היו בטוח, עוד נאבקות הפעם, זה משהו אחר. במנהרות וחורקות שיניים ועושות כל מה שצריך כדי בטוח. לצאת משם חד בחיים. משמעית, אין ספק. וגם אם לא לצאת בחיים, אבל למות ישר, לא בדיוק, למשוך לא את זה. לתת להם את היא לא הייתה התענוג. נותנת להם להמשיך. בדיוק. זה היה קורה באותו יום בכל מקרה. היא הייתה מתאבדת אם לא. עם השיניים היא הייתה אוכלת. אם היא הייתה צריכה להיות שבויה, אני חושב שהייתה מתאבדת. אני לא אני חושב, מאמינה כי זה שהיא כוח, הייתה כי זה מסתדרת כוח איתם. אחר. זה כוח אחר, יש לך אנרגיות אחרות. אתה רוצה לחיות, אתה רוצה להצליח, אתה רוצה חושבת להציל הפוך את ממך, עצמך, יעקב, היא הייתה ואתה רוצה נלחמת. בשביל המשפחה שלך. כשאתה עובר עינוי, יש איזשהו רף שאתה אומר די. אבל תמיד יש את המשפחה. פשוט יש לך שם אנשים ששומרים עליהם כדי שהם לא יתאבדו. עובדה, טבע האדם זה לפחות, כבר אבל... שם, בתור שבויים שהיו, התאבדו חלק. תוכנית נוספת הסתיימה, תודה רבה לאורחים שלנו שהשתתפו ושיתפו אותנו, ליעד, יעקב, שרון ומיטל. תודה לצופים שלנו בסטארט-סלב co.il, תוכנית נוספת של בלי לחי בסרט הסתיימה.